אדוני, תרים את זה בבקשה. מה? לא, זה לא שלו. זה לא שלו. תגיד לי מה אתה חושב עשו אותי באצבע? תרים את זה, שים בפח. בכל היקר לי, הגענו לפני 2 דקות. בחורצ'יק, אתה אל תספר לי סיפורים. אתה רואה כאן עוד מישהו? תרים את זה, או שאני רושם לך דוח, מה לא מובן פה? אבל הוא אומר לך זה לא שלי, נו. חומי, זה בסדר. תקשיב, אני רק מנסה להסביר לך. אני לא מעוניין בהסברים שלך. אתה רוצה להרים את זה, או שאתה רוצה 400 שקל דוח? אבל הוא מסביר לך זה לא שלי, נו. תרגיע את הכלב שלך. איך? תקל על זה. זה מפוצץ תולעים. נראה לך יש לי תולעים, יא מגעיל. חומי, תרגע, זה בסדר. לא, אני לא ארגע. אי אפשר להפליץ בעיר הזאת בלי שיבוא איזה פקח, נשבר הזין כבר. תרגיע את הכלב שלך מהר, ותשים את זה בפח. אין לי כוח לשטויות שלך. טוב, בסדר, נו, אני מרים את זה. עידו, אתה לא מרים את זה, אתה שומע אותי? בסדר, נו, לא ביג דיל. עידו, נשבע לך, אתה מרים את זה, אני מחרבן לך על כל הסלון תגיד לי, בלילה. אתה רוצה להירגע או שאני אשים לך מחסום? מה אתה רוצה? למה מי אתה שתשים לי מחסום? למה נשכתי מישהו? טוב, די, הנה, שמתי בפח, זהו, נגמר הסרט. אין מה להתעצבן. הנה, תראה, אני משתין. גם מותר לי, או שאתה רוצה שהוא ילקק את זה? תרגיע את הכלב שלך, ושאני לא אתפוס אתכם לחלכים פה. יום טוב. לך. אני משתין עליך ועל כל העירייה שלך, איך אני איתך? תרגיע אותו לפני שאני מטיס אותו להסגר, שמעת אותי? חומי, די, הנה הוא הלך, אין מה להתעצבן, להרגע, חומי. זין מהעיר הזאת. די, כלב טוב. אתה רוצה לשחק? איפה כדור? חומי, איפה כדור? עזוב אותי מזה עכשיו, באמא שלך.